אוקיי, אז הנה המשחק הבא ששיחקתי ממש היום, לפני שאספת אותי, או לפני שבאתי אליך, ובוא נראה איך זה הלך. הוא פתח עם החייל של המלכה, אני עשיתי אותו דבר, פעם מפתחים את הרצים שלנו. בסדר, ועכשיו אחרי שהוא פיתח את הרץ השחור שלו, הוא גם פותח את האלכסון לרץ הלבן שלו, כי עכשיו זה שהוא מקדם את החייל הזה, כבר לא חוסם את הרץ שלו. אם הרץ שלו עדיין היה נמצא פה, והיה משחק את הצעד הזה, אז הוא היה חוסם את עצמו בעצם, מלצאת. אז עכשיו אחרי שהוא הוציא את הרץ, רק אז הוא מוציא את החייל הזה, יוצר לעצמו פה שרשרת נחמדה של חיילים, ופותח לעצמו את הרץ. בסדר. אני מפתח את הסוס שלי, אני עכשיו שולט עוד פעם על המשבצת הזאת, מגן עוד פעם על זה. בסדר. הוא עכשיו רוצה פשוט שלא יהיה לי פה שליטה אפילו קצת על המרכז של הלוח. אני אומר, טוב, גם אני הוצאתי את הרץ שלי, אז אני כבר לא חסום. אז עכשיו אני פשוט מגן על החייל עוד פעם, ואני פותח לעצמי גם את האלכסון הזה לרץ שלי. אז בינתיים זה מאוד סימטרי. בסדר. הוא מפתח גם את הסוס שלו, ואני עכשיו גם מוציא את החייל הזה. אני אומר, החייל הזה מוגן על ידי הרץ, אז אתה יכול לאכול, ואז אפילו אם תאכל אותי אחרי זה פה, אז אני פשוט תאכל עם הסוס לדוגמה, וזה לא מותקף, וזה גם מוגן פעמיים, אז הכל בסדר גמור פה. כל החיילים האלה שנמצאים מקדימה הם מוגנים, ואני גם לא נותן לו סתם לקדם את החיילים שלו קדימה, ולשלוט על יותר מהמרכז. אז כמו שאתה רואה עכשיו הכל מאוד סימטרי, הוא אוכל אותי, אני אוכל אותו עם הסוס, אני מאיים לו גם על הרץ, הוא לוקח את הרץ שלו אחורה, ועכשיו אני מנצל את ההזדמנות הזאת, לפתח קודם כל את הסוס, לאיים לו על החייל הזה, ככה שעכשיו, אם הוא רוצה שהחייל הזה לא יהיה חלש, כמו שהוא הולך להיות, שאתה תראה עוד רגע, אם הוא רוצה להימנע מזה, אז הוא צריך עכשיו לאכול אותי פה. אני אוכל אותו בחזרה, אבל מה? הוא בעצם איבד שליטה קצת במרכז, בסדר? השרשרת הזאת של החיילים, הוא איבד פתאום חייל פה, במרכז, אז יש לו פחות שליטה במרכז, וגם הוא נתן לי לפתח את הרץ שלי בחינם, ככה שקיבלתי צעד חינם מלפתח את הרץ, ואני מוכן כבר מאוד מהר להצריח, ואז כבר יש לי שני סוסים מפותחים, שני רצים מפותחים, אני מוכן להצריח ולהתחיל התקפה. אבל הוא לא עשה את זה, הוא החליט לפתח את הסוס, שזה לא הכי טוב. עכשיו, למה זה לא הכי טוב? כי אני עכשיו אוכל לו את החייל. הוא אוכל, בסדר, הוא מחליט קודם כל לאכול לי את הסוס עם הסוס, בסדר, אני אוכל עם המלכה, ועכשיו הוא אוכל בחזרה עם החייל, שזה לא טוב. זה, כלומר, המצב שלו גם לפני זה לא היה טוב, אבל עכשיו הוא אפילו פחות טוב. למה? כי שים לב, עכשיו החייל שלו לא יכול להתקדם, בסדר? פשוט אין לו אף חייל מהצדדים שלו, כאילו ישר מהצדדים שלו שיכול להגן עליו, בסדר? לבוא או למשבצת הזאת או למשבצת הזאת ולהגן עליו, פשוט אין חיילים בטורים האלה. אז יש לו פה חייל בודד שזה חלש, ובהמשך זה מאוד קל, אם אני משחק את זה נכון, להרוויח אותו. וגם הוא פחות מפותח ממני, שים לב, כי עכשיו אני יכול להתחיל, נגיד, להביא לפה את הסוס עם שח ועוד כמה דברים, אז אני מפתח יותר מהר, אני מאיים לו על הדבר הזה כמה פעמים עם הסוס והמלכה, ואני מתכוון להרוויח את החייל הזה ולנצח בטווח הארוך עם חייל יותר ועמדה יותר מפותחת. אז בסדר, אני מפתח את הרץ שלי בחינם עם שח, ואת זה אני יכול לעשות בקלות, בגלל שאין לו בטור הזה חיילים, שאם היה לו נגיד חייל פה, הוא היה יכול לקדם את החייל ופשוט להעיף לי את הרץ, ואז סתם הייתי מבזבז צעדים עם הרץ שלי. בגלל שנפטרנו מהחייל בטור הזה, אז עכשיו יש לו פה שח, ובשביל לצאת מהשח הזה יש לו כמה אפשרויות. טוב, בוא נתחיל עם מה שהוא בטוח לא יעשה, שזה להגן עם המלכה, כי אז אני פשוט אוכל לו את המלכה, נכון? אז את זה לא בא בחשבון. הוא יכול גם לבוא לפה עם המלך, וזה יוצא משח, אבל אם הוא עושה את זה, בוא נגיד נעשה את זה ככה, אוקיי? קודם כל הוא מאבד את יכולת ההצרחה שלו. אוקיי, בוא נגיד, כאילו זה מת באחד, אבל בוא נגיד שזה לא היה מת באחד, אז הוא מאבד את יכולת ההצרחה שלו, וגם הוא חוסם לעצמו את הרץ שלו, בסדר? כבר לא יכול להוציא את הרץ בתור הזה, הוא צריך לבזבז עוד תור בעתיד, בשביל להוציא
את הרץ שלו. וגם אני פשוט עכשיו מתחיל להתקיף את המלך שלו, שעכשיו נמצא יחסית בחוץ, כי יש לי פה מלא כלים בהתקפה. אבל בלי קשר זה מת בצד אחד, כי אני מביא לפה את המלכה שלי, ואז הוא בשח, כל הטור הזה תפוס, זה תפוס על ידי הרץ, זה תפוס על ידי המלכה, לא יכול לשים שום דבר באמצע, או לאכול את המלכה, זה מת, אבל גם אם זה לא היה מת, אז לחסום לעצמך את הרץ ולוותר על ההצרחה וכולי, זה כאילו, זה כבר עמדה גרועה. אז כל זה, פה, שאפילו אין לי חייל אחד עדיין יותר ממנו, אבל העמדה שלו כבר לא משהו. בסדר, הוא הולך על האפשרות היחידה שקצת מחזיקה אותו יותר זמן במשחק, שזה להביא את הסוס אחורה. עכשיו הסוס הזה לא יכול יותר לזוז מפה, פשוט לא יכול, כן? זה פשוט אין אופציה כזאת. אז אני מנצל את זה כדי קודם כל לאכול פה את החייל הנוסף הזה, בסדר? קודם כל אני אוכל לו את החייל. ועכשיו הטור הזה כבר לא חסום על ידי החייל שהיה פה, אני יכול להביא גם את הצריח הזה לפה, לדוגמה להביא עוד תמיכה למלכה, ככה שאפילו אם המלך יוכל לזוז, אז הסוס הזה יהיה מותקף פעמיים, אפילו 3, על ידי רץ, מלכה וצריח, פשוט נוראי בשבילו. גם יש לי להביא לפה בהמשך את הרץ, אם הוא יביא את המלך לפה, זה אסון בשבילו. בסדר גמור, הוא מוציא את הרץ, ואני אוכל לו עוד חייל. למה? הוא עדיין לא יכול להזיז את הסוס, ואם נגיד הוא בא לפה, מאיים לי על המלכה, אז בסדר גמור, בוא נעשה את זה רגע על הלוח. אם נגיד הוא אוכל לי את המלכה, מאיים לי על המלכה, אני אוכל פה את הסוס שלו, הוא אוכל אותי בחזרה, אני אוכל לו את המלכה עם שח, הוא אוכל אותי, ועכשיו יש לי 2 נקודות יותר, אתה יכול לראות פה למטה את הנקודות שיש לי יותר ממנו, 2 חיילים יותר, והמלך שלו לא יכול להצריח יותר, אז ייקח לו מלא זמן להביא את המלך שלו למקום בטוח. וכן, פשוט 2 חיילים יותר, מלך יותר מוגן, כלים יותר בסינכרון, אין יותר טוב מזה. אז בקיצור, זאת הסיבה שהוא לא יכול סתם לאיים לי עכשיו על הצריח, והוא לא יכול להזיז את הסוס כמובן, כי הוא יהיה בשח אם הוא יעשה את זה. אז הוא עושה הצרחה, הוא בכל זאת מצריח. עכשיו כשהמלך היה פה, אז גם המלכה וגם המלך לפחות הגנו על הסוס, בסדר? אבל עכשיו הוא הזיז את המלך, רק המלכה שלו מגנה על הסוס, אבל הסוס הזה גם מותקף פעמיים. אז מה אני עושה? אני פשוט אוכל. עכשיו יש לי 5 נקודות יותר ממנו, כלומר סוס ששווה 3 נקודות פלוס 2 חיילים, ואני רוצה להכריח אותו לעשות איתי החלפה של מלכות, כי המלכה שלי מוגנת ויש לי הרבה יותר נקודות. אני רוצה להחליף כלים עד שנגיע לסוף משחק שבו ברור שהיתרון שלי פשוט מנצח. וגם אם הוא נגיד, בוא נגיד אם הוא הולך לפה, אז אני פשוט אוכל לו את המלכה, הוא אוכל לי את המלכה, בסדר, ועדיין מחליפים מלכות ויש לי יותר נקודות ממנו בסוף משחק. אם הוא נגיד רוצה לברוח מלעשות החלפת מלכות, נגיד הוא הולך לפה, אז שים לב, זה מוגן, בסדר, על ידי הסוס, זה מוגן על ידי החייל, כל הכלים שלי פה מוגנים, אבל הרץ הזה שלו לא מוגן, בסדר? אז אם הוא נגיד רוצה להימנע מלעשות החלפה של מלכות, אני פשוט אוכל לו אפילו עוד רץ, ויש לי 8 נקודות יותר, אז הוא אפילו לא יכול להימנע מהחלפה של מלכות. בסדר גמור, אנחנו מחליפים מלכות, והוא מקדם את החייל שלו. אני קודם כל מצריח, אני רוצה לעשות את זה עכשיו כשיש לי יתרון ברור של 5 נקודות, יתרון מאוד ברור, מנצח לגמרי. אני רוצה לשים את המלך שלי במקום בטוח, ולהחליף כמה שיותר כלים ששווים זה לזה. בסדר, הוא מאיים לי על הרץ, אני מאיים לו עכשיו על הצריח, מכריח את הצריח שלו לזוז, הוא מאיים לי שוב על הרץ. אני עכשיו מציע החלפה של רצים, כי פה זה מוגן על ידי הסוס. אז כמו שאמרתי, יש לי 5 נקודות יותר, אני רוצה להחליף כמה שיותר כלים. הוא מאיים לי על הרץ, הוא מאיים לי על הסוס, אז אני אוכל לו את הרץ קודם. למה אני קודם אוכל לו את הרץ? כי עכשיו הוא אוכל לי את הסוס, אבל מה? לפני שאני אוכל בחזרה פה את הרץ שלו, יש לי עוד צעד שאני יכול לעשות באמצע, שזה לאכול חייל עם שח. אז עכשיו אני הרווחתי אפילו עוד חייל, תוך כדי שאני עשיתי לו שח. והמלך שלו כבר לא במקום יחסית מוגן.
ורק עכשיו, אחרי שהוא אוכל אותי, כי הוא חייב לעשות משהו עם השח הזה, רק אז אני אוכל בחזרה עם החייל שלי את הרץ שלו, הוא אוכל אותי, ואחרי כל זה עדיין יש לי 5 נקודות יותר, המלך שלו אפילו כבר לא בפינה לגמרי איפה שהוא היה בטוח יחסית. רגע, לא, דילגתי קצת הרבה מדי. בואו נדלג קצת אחורה. דילגתי קצת הרבה מדי. אמרנו ככה, אני קודם עושה את זה עם שח, הוא אוכל אותי ואז אני אוכל אותו בחזרה, ועכשיו שוב תורי. יש לי פה פשוט שני חיילים יותר, רץ יותר, מנצח לגמרי. אני מציע עכשיו להחליף עוד כלים, כי פשוט יש לי יותר כלים ממנו. הוא מסרב, ואני מקדם את החייל הזה. למה אני מקדם את החייל הזה? שזה אגב הצעד הכי טוב. זה נראה צעד שקט כזה, נכון? כאילו, בסדר, בסך הכל קידמת כלי. אבל מה שעשיתי, זה נתתי פה עוד משבצות לצריח שלי, כדי שאם אני אי פעם רוצה, אני יכול לבוא להגן בשני השורות האלה אם צריך. וגם החייל הזה, שהוא על משבצת לבנה, שים לב, עכשיו תקוע, הוא לא יכול להתקדם, אז תמיד ולי יש רץ לבן. אז אני יכול בהמשך לבוא לפה עם הרץ, ונגיד הוא מגן עם הצריח, אז אני עכשיו מביא את הצריח גם, ותמיד יש לו את החולשה הזאת, ויהיה לי יותר מתקיפים משהוא יוכל להגן. בזה שתקעתי את החייל הזה שלו על משבצת לבנה, וידעתי שלרץ שלי, שהוא על רץ של משבצות לבנות, יהיה יותר קל לתקוף אותו בעתיד. בסדר, הוא עושה ככה, אני פשוט מגן פה, אולי לא הצעד הכי טוב, אבל זה אחד מהצעדים הכי טובים, אין הבדל כל כך בין הצעד הכי טוב לצעד הזה. הוא מקדם חייל, אני מקדם חייל, שוב צעד הכי טוב בערך, ככה, אני פשוט עכשיו מאיים לו על החייל הזה, מאיים לי על הרץ. עכשיו במקום לחזור אחורה, בסדר, ולעשות שזה יהיה קצת חלש, אני פשוט מאיים לו עכשיו ישר על החייל הזה, אוקיי? אז עכשיו זה מותקף על ידי הצריח, על ידי הרץ, וזה לא מוגן אפילו פעם אחת. הוא מאיים לי על הרץ שלי, אומר, אוקיי, אם אתה עכשיו אוכל לי את החייל, אני אוכל לך את הצריח, ומאיים לך על הרץ. אז זה לא שווה, וזה באמת לא שווה לעשות את זה מיד. אבל מה? הצעד הזה פשוט מאוד. אני עכשיו עושה שהצריחים מגנים אחד על השני, כי הם באותו טור. שניהם מגנים על הרץ, ועכשיו בתור הבא שאני אעשה, אני יכול פשוט לאכול פה את החייל הנוסף. ואז להחליף איתו עוד צריכים. לא משנה אם אני אוכל אותו, הוא אוכל אותי. ופשוט מאוד אני מגדיל בעוד חייל את היתרון המספרי שלי, וזהו. בסדר, הוא מאיים לי על החייל הזה. אני אוכל במקום עם הרץ, אני אוכל עם הצריח כדי להגן על החייל, כדי שהחייל הזה, כשאני אוכל לקדם אותו בבטחה, אז הוא יוכל להתקדם מאוד מאוד מהר בעזרת הצריחים והרץ, להתקדם מאוד מהר למלכה ולסיים את המשחק אפילו יותר מהר. אז אני אוכל עם הצריח כדי להגן עליו. בסדר, הוא עושה פשוט צעד עם המלך, אין לו יותר מדי מה לעשות, המצב שלו באמת אבוד. אני עושה לו שח, שים לב, מקדם את הצריח באחד כדי לתת עוד משבצת לחייל להתקדם, כדי שהחייל יוכל להתקדם למשבצת לבנה, להביא את הרץ לפה, ואז הרץ והחייל יגנו אחד על השני. ואז פשוט זה יהיה הרבה יותר פשוט לקדם את החייל הזה. בסדר, הוא עושה עוד צעד עם המלך, אני מביא את החייל למשבצת הלבנה, עכשיו הרץ גם מגן עליו, הוא עושה צעד, בסדר, אני אוכל קודם, אגב למה אני פשוט קודם כל אוכל ולא נותן לו נגיד לאכול אותי, למה לא נותן לו לאכול אותי פה, או להתקדם, כי זה החלפה פשוטה של חיילים, אבל היא מכריחה את המלך שלו לעשות עוד צעד, כי לאכול לו את החייל פה, לאכול את החייל שלו פה, הגיע עם שח, הוא חייב לעשות משהו, אז הוא בזבז צעד, ועכשיו אני פשוט עושה לו שח פה, אוקיי? הוא מתקדם לפה, אני באתי לפה עם הרץ, לעשות לו עוד שח, הוא חוזר אחורה, אני אוכל לו את הצריח, שים לב כשאני באתי לפה ועשיתי לו שח,
אז אני הורדתי את החסימה של שני הצריחים, והוא לא יכול לאכול לי את הצריח, בגלל שהוא בשח פה. אז זה שח, מוגן גם, שנותן לי לאכול לו עוד צריח בחינם. אז הוא פשוט זז, אני אוכל לו את הצריח בחינם, הוא בא לפה עושה לי שח, אני זז, הוא רוצה לעשות לי קצת טריקים, שניקים, אבל זה לא עובד, אני פשוט עושה לו פה שח, הוא הולך לפה, ועכשיו שים לב, הצריח הזה חוסם את המשבצות בכל השורה הזאת, אוקיי? המשבצות האלה לא רלוונטיות, אבל חוסם את כל הגישה לפה. החייל הזה חוסם את שני המשבצות האלה, בסדר? אז שים לב, כבר המשבצות האלה שמעל המלך, ושני המשבצות האלה תפוסות, ושני אלה תפוסות על ידי הרץ, ככה שאין לו איך לעצור בעצם מת. אני עכשיו פשוט מביא לפה את הצריח שלי, כל זה תפוס, כל זה תפוס, כל זה תפוס ומוגן, ובמת. וזהו, זה היה משחק אחד מהיום, מקווה שנהנית.